אז סיוון באכדית okay. סימנו, וזה מעניין כי המ״ם הזאת של סימנו, היא אותה מ״ם שלפעמים מתחלפת בו״ו בתקופות מאוחרות יותר באכדית, היא עוד, אה, נפגוש אותה ברשימה הזאת בהמשך. אז הסימנו, זה לגמרי, לגמרי לא מפתיע למצוא סיוון וסימן ב, בהקבלה, שבשפה אחת יש ו״ו ובשפה אחת יש מ״ם. ומה המשמעות של סימנו? לא יודעים, אבל אולי זה קשור, זה דומה למילה, יש צורה של סימנו שזה, באכדית, שזה, שזה עונה. אז יכול להיות שזה נהיה באיזשהו אופן, כמו שגליל, הגליל נהיה שם של מקום ולא שם עצם כללי של, של מחוז, אז, אז, ה, אז המילה עונה הפכה להיות כינוי חודש. להעונה. סיוון, וכמובן, ההולדת שלי הוא בקפה סיוון, אז זה העונה. הנה, אני אומר את זה כל כך הרבה פעמים, אי אפשר לשכוח.